אפשר לקרוא את זה די איזי ווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 9. אף שבדרך כלל תמיר בז לרגשנות, הוא שמח לגלות שסרט זה עורר בו רגשות עזים, ואם זאת לטענתו מומלץ לצפות בו? לא, אנחנו, אם הוא לא ממליץ, או הניגוד פה בעצם הוא לא מתאים. אף שבדרך כלל תמיר נוטה לרגשנות, סרט זה לא עורר בו רגשות עזים, ואף על פי כן, לטענתו, אין זו סיבה שלא לצפות בו. האם זה מתאים? לגמרי. בסדר? למרות שהוא לא נוטה לרגשנות, למרות סליחה שהוא נוטה לרגשנות, הסרט הזה לא עורר בו, אבל לטענתו זאת לא סיבה לא ללכת לראות אותו. אף שבדרך כלל תמיר סולד מרגשנות, הוא שמח לגלות שסרט זה עורר בו רגשות עזים, ומשום כך לטענתו לא מומלץ לצפות בו. כמובן שיש פה איזושהי סתירה שלא מתאימה. אף שבדרך כלל תמיר נוטה לרגשנות, סרט זה דווקא עורר בו רגשות עזים, לא מתאים, ולכן כמובן תשובה מספר 2 היא התשובה הנכונה. בהצלחה.